ועלה לגג ואמר לבורא עולם, בורא עולם, וכי יש דבר אחד שלא קיימתי בתורה, שאתה מביא עלינו את כל המלחמה הזה? ואז אמר, אם יש דבר אחד שלא קיימתי, שהם יבואו. אבל אם יש דבר, אם קיימתי את הכל, שילחו, והם הלכו. אומרת הגמרא, הוא הטיח דברים כלפי שמיים. מה זה הטיח? הוא, אתה יודע, הוא אמר דברים קשים. כמו שבן אדם אומר דברים קשים, הוא אמר דברים קשים כלפי שמיים. בגלל זה אומרת הגמרא שהוא נהיה צולע. אבל מה אנחנו רואים מהגמרא? שלוי מתי היה? בבית שני. בסוף התנאים. הוא היה עושה שמחה בבית השואבה. שלום שלום, חג שמח לכולם. השם מברך את כל העולמות כולם וכל הברכות. מפה, מכפר ססה, של בר לוי, בר ססי. הקדוש ברוך הוא יפרוס עליכם צורה, מאחל ססון. יש עוד משהו שם? יש פה מערה. הוא שמה? או בפנים, מאוד מערה. מערה בפנים, בתוך מערה. אני הולכת לקבל את התוגה. או בפנים מערה.